הבכורה של נינה טייב. את הרגע ההוא לפני 18 שנה כולנו ראינו שוב ושוב ושוב. ובכן, גבירותיי ורבותיי, קבלו אותה. לאן הולכים? אוי! עדיין לא יודעת? לא יודעת, רק שכחתי. נטייב שעיצבה על בשרה את חוויית הסינדרלה של הריאליטי הישראלי, חוזרת בתור שופטת לגרסה המעודכנת של התוכנית שקילתה אותה, וזה לקח הרבה זמן לשכנע אותה לעשות את זה. אני אומרת, העניינים שלי פתרתי, הכל בסדר, אני באה סופר שלמה ומוכנה להתמודד עם החיים. במשך שנים זה נראה כאילו היא מנסה להשאיר את הגמר ההוא בניצנים מאחור, להתרחק מתדמית המאמי הלאומית, כמה רחוק? עד לוס אנג'לס. אפילו לאמיליה בת השש וחצי היא אומרת אין שמץ שאימא מפורסמת. ילדתי, אין לה מושג, אנחנו חיים באלי הרי, ושם הכל רגיל. ופה בארץ, פתאום כשהלכנו ברחוב פעם אחת, כל רגע עצרו אותי לתמונה. אומרת לי, אימא, that was so weird. אומרת לי, האיש הזה עכשיו ביקש להצטלם איתך, למה? ככה, זה מדהים, זה מדהים. לך עכשיו תסביר לה, מה? למה? היא תגדל, היא תבין. אבל עכשיו גם אמיליה לא יכולה להתחמק מהגמר ההוא של אימא שחזר להפסקת הפרסומות. זה פה קיצוני. מוזר? מאוד. אני מרגישה שזה כאילו לא שייך אליי, בכל זאת, לפני 18 שנה. היא נורא חמודה שם הילדה הזו ששרה. נינט של אז החליפה גזרה וסטיילינג אישי, היא שינתה סגנון. אבל יש דברים שלנצח יזכירו לה את הימים ההם גם כמעט שני עשורים אחרי. אני לא יכול להגיד שזאת לא נראית סצנה חברית. שבות קרובות אחת לשנייה. רציתי לסדר לך את הכרית. שהתגלתה איתה וסיימה שנייה, מתחילה עונה שלישית כשופטת ליד השולחן הזה. אנחנו צריכים לעשות פרומו דרמטי, אז שירי מימון משייפת ציפורניים לקראת הקרב על הבמה. תודה לאל, אני כבר לא זקוקה לשום קרבות. די. ברור שהמתח האישי מאז טוען את העונה החדשה במתח חשמלי, לא סתם את השתיים האלה שמעולם לא היו קרובות גם בלי קשר לתוצאות הגמר, הושיבו זו ליד זו בשולחן. השופט אסף אמדורסקי לא מבין על מה כל המאומה. די פספסתי את הרגע הטלוויזיוני המרגש ההוא, אני מודה שאני טיפה פחות מתרגש מהקאמבק הזה. פרומים מחזירים אותנו לרגע הזה, יצא לך לצפות? לא כל כך צופה בפרומים מאחר ואין לי טלוויזיה, אבל אני בעד, אני אעשה לכם לייק. אבל כל היתר כאן מזהים את הפוטנציאל הנפיץ ושמחים להתערב וללבות קצת את האש. כל העניין הזה של החברות בין שירי לנינט זה פייק. אתה מכיר את המשפט? Keep your enemies close. איזה כיף שנינט פה. אבל גילוי נאות, אמרתי שצפקתי לשירי, אני שרוף עלייך, לא קשור. יש דרמה ביניהם. שירי לא אוהבת לדבר, אתה יודע. יש מאמין? ונינט כאילו... בקושי מדברת, אז אתם שבאים להגיד משהו, שירי קופצת. אז נינה תסתכל איתה. טוב, שירי. שלך, חזבי. דברי. לא, אתה רוצה לדבר? לא, דברי, אתה רוצה לדבר? טוב, אני אדבר. דברי. אני דווקא לא מסכימה עם נינה. לא דיברתי על שירה שהיא שירתית, שירי יקירתי. אז קראת לי עכשיו יקירתי? היה לנו יום מאוד טוב היום, אני לא יודעת. המציאות הרבה יותר פשוטה ונקייה ורגילה ממה שגם ינסו כנראה לייצר. פשוט ישבנו אחת ליד השנייה, חילוקים נשיקות מהעניינים, ישר עליתי עליה שהיא בהיריון, ידעתי ראשונה. איך ידעת את זה ראשונה? ראיתי, כאילו ראיתי, הסתכלתי, שאלתי אותה אם בהיריון היא נחנקה, ולא יכלה לשקר לי, וזה היה נורא מצחיק. נט מתארת את שירי במילה אחת. שירי היא מכשפה. היא מכשפה. אבל זה לא שהיא באה להעליב. גילתה ראשונה. כולם שכאילו, אתה יודע, היה כזה דרינק של התחלה, ואני לא שתיתי. אז שירי אומרת לי, מה, אבל כאילו, אני יודעת שאת שותה וויסקי, וזה, ואמרתי לה, כן, היא אומרת לי, נו, אז למה את לא שותה? אז אמרתי לה, זהו, פשוט זהו. והיא אמרה לי, סתמי, סתמי. מה יפה. היא שמרה מדהים. אחר כך מסתבר שכל ההפקה ידעה. תעשה לנו טובה. מה היא אמרה? תקשיב טוב מה אני אומר לך. היא נכנסה, נתנה לי חיבוק, הסתובבתי, אמרתי לה, זה בהיריון. יתר הטלנטים הבולטים.
הבולטים של הכוכב הבא, נגיד קרן פלס וסטטיק ובן אל, יצטרכו לעבוד השנה עוד יותר קשה כדי לקבל את תשומת הלב. אצל המנחים אסי ורותם זה מגיע בצורת עמדה חדשה. זה השדרוג הכי משמעותי לעונה, זה שאנחנו פשוט יכולים ללחוץ ולדבר באוזן של כל שופט בתורו. נגיד, אני רוצה עכשיו לדבר על שירי, אז אני אגיד לה שירי, תדרי את השיער, נשמה השיער. תסדרי את האינר בתוך האוזן. הנה, היא לא מקשיבה. נינת!